שלום לכולם. אנחנו בלייב השבועי שלנו, יום ראשון באחת. וכאן ציפי לבנה. אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. וכמידי שבוע אני כאן לתת לכם עזרה, טיפים, מזון למחשבה, כמה ככה דברים מעשיים שיכולים לעזור לכם, במיוחד אם אתם מאנשים שרוצים לחיות חופשיים כאילו תוספת סוכר, או לפחות להגביל אותו בצורה משמעותית בחיים שלכם, כי אתם מבינים את מה שאומרים המחקרים האחרים, שזה לא רק קלוריות ריקות, אלא שיש כאן באמת רכיב במזון שלנו, במיוחד כשהוא לא מופיע באופן טבעי, אלא כשמוסיפים אותו, שיכול להביא לנזק. ואני כבר רואה שמצטרפות אלינו, היי רונית, איזה כיף לראות אותך, ואני רואה עוד מישהי, שלום ורד, מה שלומך? כיף לראות, ואני מאוד אוהבת, תשלחו לייקים ולבבות, כי זה עושה לי כיף לראות שאני לא לבד, ובאמת שהלייב השבועי הזה מביא לכם ערך. ואנחנו אוספים את הכוחות אחרי פסח, שכן לפעמים פסח, וואלה, זה חג מאתגר. היי יונה, איזה כיף לראות אותך. אז לפעמים זה חג מאתגר בפסח, ועוד אנחנו רק נושמים מפסח ואיכשהו מנסים לחזור לתלם ולשגרה, אופה, יש לנו את המנגל של יום עצמאות ביום חמישי כבר. אז דבר ראשון, בעצם המטרה שלי היום והנושא שלנו זה היום, זה לתת לכם כמה טיפים מעשיים, איך לגשת למנגל, קודם כל בלי לפחד שכאילו שהולך להיות איזה, לא יודעת מה, איזה בולמוס אכילה או משהו כזה. שלום טלי, איזה כיף לראות אותך איתנו. אז קודם כל לא כדי להגיע בצורה כיפית ככה עם איזושהי הכנה גם ככה של הראש ולא רק של הגוף. ודבר שני, זה גם שגם בארוחות גדולות וחגיגיות כמו יום עצמאות, יש דרכים להתנהל שזה לא מכביד, ולא צריך להרגיש מסכנים, ולא צריך לצאת משם רעבים או לא מסופקים, ועדיין לשמור על איזושהי מידה של אכילה בריאה. אז אני רוצה לתת לכם ככה איזה 5-6 טיפים איך להגיע למנגל של יום עצמאות ולצאת ממנו באכילה נבונה, לאכול עם הראש, לאכול בהלימה ובהתאמה עם איך שהמוח שלנו עובד. אז דבר ראשון שאני רוצה להגיד, זה לא להגיע מורעבים למנגל. אני יודעת שהרבה פעמים ההיגיון אומר, אני הולכת לתקוע שם קלוריות, אני הולכת לאכול שם ארוחה גדולה, אז אני אפצה על זה, וזה שאני לא אוכל לפני, וגם בתקווה שגם לא אוכלים אחרי. הבעיה היא שכשמגיעים ככה עם הלשון בחוץ, למנגל, מה קורה? מגיעים, עוד לא הדליקו את הגחלים, הגז בדיוק נגמר במנגל, זאת עוד לא הגיעה והיא מאחרת אז מחכים לה, כל מיני דברים, הרבה פעמים קוראים כאילו לשעה מסוימת, והדברים לא בדיוק מתחילים לזוז בזמן הזה. ואז מגיעים מורעבים ומתחילים מה? לאכול את הבמבות ואת השטויות שהוציאו לילדים, נכון? או סתם כאילו פתאום לוקחים, כבר אי אפשר לחכות, לוקחים איזה פיטה ומורחים אותה עם איזה חומוס או משהו כדי איכשהו להפיק. ואז בעצם אוכלים, ואוכלים הרבה, ואוכלים יותר אפילו ממה שהתכוונו או ממה שצריך, כי הגענו רעבים מדי. אז אני אומרת בדיוק ההפך, תדאגו להגיע למנגל עם איזה נינוחות מסוימת, אולי לא מפוצצים מאיזה ארוחה גדולה שאכלתם לפני, אבל אני תמיד מלמדת את המבורכות ומבורכים שלי, אלה שעוברים את התוכנית, למדוד את הרעב שלהם על סולם, בין 1-9, כאשר 5 זה נויטרלי, לא רעבה ולא שבעה, מתחת ל-5 זה רעבה, מעל 5 זה שבעה, אני בדרך כלל מנחה לארוחות כאלה לא להגיע פחות מ-3 בטוח, זאת אומרת,
להגיע עם איזשהו רעב, אולי בסדר, אבל לא שאני ממש רעבה, שאני חייבת לאכול בחצי שעה הקרובה. אז תגיעו, תאכלו ארוחת בוקר טובה, או איזה אולי משהו לפני, כדי להגיע נינוחים. ואז אפשר לחכות, לחכות שהאנטריקוט יגיע, כי זה תמיד הבשר האחרון ששמים על האש, אז במקום להתחיל לתקוע את הנקניקיות בהתחלה, זה כל אוהל הכנס, אפשר להגיע כאילו לבשרים הטובים והטעימים, ובלי שככה תקענו את הרבה בשרים עוד לפני. אז זה הדבר ראשון. אז הדבר ראשון זה לא להגיע מורעבים, אלא באמת להגיע עם איזושהי מידה של כזה, לא הרבה מתחת לעניין הזה של נויטרליות. הטיפ השני זה, תראו מה הולך להיות בארוחה הזאת, מה מתוכנן, איזה בשרים מתכננים לשים על המנגל, איזה ירקות מתכננים להגיש, איזה סלטים יש, איזה מנות אחרות יש, תסתכלו לפני שמתחילים לאכול, תסתכלו על מכלול הדברים שמתכוננים להגיש בארוחה הזאת, אם אתם תכננתם את זה לבד או ההפך, ולתכנן מה אתם הולכים לאכול לפני שאתם מתחילים. אני אוכל את הסלט קרוב ואת הסלט ירקות, ואני רואה את האנטריקוט, אז אני אחכה שהוא כאילו יגיע על האש ושתי כנפיים. גם אם אתם מתכננים יותר, כי זה ארוחה חגיגית, אפשר לאכול יותר בארוחה חגיגית, אין בעיה, אבל את היותר הזה שתדעו כמה יותר, כמה פחות, במקום כל פעם מה קורה כשמגיעים, אז אוכלים את הנקניקיה, ואז אוכלים את הכנפיים, ואז אוכלים את החזה עוף ששמו, ואז את הפרגית, ואז את האטריקות, וכאילו, זה הכי טעים, אבל כאילו זה, ואי אפשר, חייבים לטעום משהו, ואז מגיעים מפוצצים, ומרגישים לא טוב אחר כך. אז ככה, אם אתם יודעים מה יש ומה אתם הולכים לאכול מראש, זה גם עושה את הראש שקט ואין איזה מסע ומתן ככה מיותר במהלך הארוחה, אתם יודעים מה אתם הולכים לאכול, אז זה גם מפנה את המחשבות ליהנות מהחברה ומההווי ביחד ככה של המנגל, ולא רק על מה יש בדיוק על האש ומה הולך להיות על האש וכו'. דבר שלישי, תתחילו את הארוחה עם מנת ירק גדולה. סלט ירקות, קערה יפה של סלט ירקות, איזה ירק מבושל, אם מגישים איזה פשטידת ירקות, תאכלו אותו, אם יש איזה מרק ירקות או משהו בהתחלה, תמיד להתחיל את המנה עם ירקות, כי כשאנחנו הכי רעבים בתחילת הארוחה, או ירקות הכי טעימים, וגם זה כבר מביא איזה מידה של שובע, שכשכבר מתחילים להגיע לבשרים או לדגים או למה שזה לא יהיה, זה לא איזה התנפלות עליו, אלא שכבר יש איזה, כי זה מאוד מאוד חשוב באכילה נבונה, כן? בשיטת היד, אחד מהדברים החשובים מאוד שלומדים, זה לא רק מה לא לאכול, אלא מה כן לאכול, מה צריך לאכול מספיק ממנו, וירקות זה כמובן, זה נותן סובה לאורך זמן, זה עם הרבה סיבים, וזה חוסך את הקלוריות, אחר כך מגבילים את הרבה פעמים את האוכל באופן טבעי. אז זה הטיפ השלישי. הטיפ הרביעי, למי שבכל זאת שלום שמחה, ברוכה הבאה, הטיפ הרביעי שאני רוצה לתת לכם למנגל של יום העצמאות, זה מי שבמיוחד חשוב לו מאוד לאכול במידה מסוימת, זאת אומרת לא להגזים עם הכמויות של האוכל, תיקחו על עצמכם חוק צלחת אחת. זאת אומרת, אחרי המנה היפה של הסלט שאכלתם על ההתחלה, תחליטו על צלחת אחת שתהיה איזה גודל שאתם מחליטים, גם אם זה צלחת גדולה, אבל ממלאים את הצלחת, אוכלים מה שיש בה וזה הסוף של הארוחה. והחוק צלחת אחת הזאת מאוד בצורה טבעית ובלי להתייסר ובלי לחשוב על זה יותר מדי, פשוט שומרים על מידתיות באכילה. והדבר, הטיפ החמישי, שזה משהו שאני תמיד תמיד אגיד בכל ארוחה חגיגית, בכל שמחה, בכל הגשה של משהו מיוחד, תפסיקו להגיש שתייה ממותקת, ובמיוחד לילדים. אני קוראת עכשיו ספר שנקרא Sugar Proof על צריכת סוכר בילדים,
ואני אעשה על זה כמה לייבים, תתכוננו בהמשך, אבל מסתבר שאם הסוכר לא בריא, ובמיוחד הסוכר המתוק, ואני מדברת על תוספת סוכר, מה שמוסיפים את הסוכר למזון שלנו, מה שעושים יותר מאי פעם, ועושים את זה במיוחד למזונות שמיועדים לילדים, כי ילדים אוהבים מתוק, ומה שמסתבר שאם הסוכר הזה לא בריא למבוגרים, לילדים זה עוד יותר מזיק. והדרך הכי מזיקה שכאילו שילדים צורכים את הסוכר הזה שפוגע בהם, זה פוגע בבריאות שלהם, זה בשתייה המתוקה. אז בבקשה, אנחנו רוצים לשמור על האנשים שהכי אהובים עלינו, וזה הילדים. אתם רוצים לשמור על הילדים שלכם? תפסיקו להגיש להם שתייה ממותקת. תיקחו מקלות קינמון בצנצנת גדולה של מים, תכניסו את זה למקרר ל-24 שעות, יהיה לכם משקה בטעם קינמון שהוא אפילו מתקתק. קחו תמצית של עלים, תמצית של תה צמחים, כל מיני, ותעשו מזה מים בטעמים בלי המתקה, זה מה שאני מציעה. ואם בכל זאת אתם רואים, ציפי, אין מצב, יש שתייה, תדללו אותו. תדללו אותו חצי במים, חצי את המשקאות המוגזים, חצי בסודה רגילה, שלפחות להוריד את הכמות של הסוכר שמכניסים. הכמות משנה והקצב משנה. ולכן פרי שהוא, כאילו סוכר שהוא בתוך פירות, הוא בריא, כי הוא בא בצורה טבעית בתוך הסיבים התזונתיים של הפרי. אבל כשמוסיפים סוכר, גם אם זה סוכר פירות וגם אם זה סוכר ממקור טבעי, ומוסיפים אותו בכמויות גדולות, הגוף שלנו לא יודע להסתדר עם זה, וזה גורם לנזקים. ובילדים שהכבד שלהם והמערכות שלהם עוד לא בשאלות, זה הרבה הרבה יותר. אז ההשלכות הן באמת מרחיקות לכת, גם לטווח המיידי וגם לטווח הארוך. תורידו את השתייה הממותקת. גם מיץ פרי טבעי, פשוט תגישו, וזה מביא לטיפ האחרון שלי, פשוט תתכננו מנה אחרונה עם פירות שווים. יש עכשיו יוצאים מלונים, אפשר להוציא, לקנות פירות יער, לקנות איזה אננס, לקנות איזה פרי מאוד מיוחד, במקום הרבה סוגים של עוגות וגלידות ולא יודעת מה, תחליטו על מנה אחת, כאילו של עוגה או איזה מנה אחרונה אחת, ופירות מיוחדים. אתם תראו שהאנשים יעריכו את זה. האנשים כל כך, אם אתם מתארחים, תביאו פלטת ירקות, כאילו תודה למארחים שלכם. אם אתם מארחים, תגישו פירות, ותורידו את הסוגים של המנה האחרונה. כי ככל שיש יותר סוגים, ככה אוכלים יותר. עדיף לתת כמות יותר גדולה ופחות סוגים, מאשר כמות קטנה של הרבה מאוד סוגים שונים, כי כשיש סוגים שונים, כולם רוצים לטעום את הכל. אז, כדי לסכם, אם אתם רוצים להגיע ולסיים את את המנגל של יום העצמאות, ככה בצורה שאתם בכיף עם עצמכם ועם החיה, הנה הטיפים, עוד פעם אני חוזרת אליהם. אחד, פשוט לא להגיע מורעבים למנגל, להגיע בצורה נינוחה, כדי שאם דברים מתאחרים ולוקח זמן עד שמתארגנים, אתם לא מתחילים לאכול שטויות. דבר שני, להסתכל על מה הולכים להגיש ולהחליט מראש מה אתם אוכלים. דבר שלישי, להתחיל את הארוחה עם מנת ירק גדולה, סלט, ירק מבושל, מה שזה לא יהיה. דבר רביעי, רוצים לאכול במידה, תאמצו חוק צלחת אחת. פשוט תשימו את כל האוכל בבת אחת על הצלחת ותאכלו אותו. דבר חמישי, תוציאו את השתייה הממותקת מהתפריט. הוא מזיק, הוא מזיק למבוגרים והוא מזיק לילדים עוד יותר. פשוט תוציאו את כל השתייה המתוקה לאלתר. ואם זה משהו שהוא בלתי אפשרי מבחינתכם, לפחות תדללו אותו בחצי. והדבר השני זה, תגישו פירות מיוחדים למנה האחרונה, ותורידו את הסוגים, תורידו את מספר הסוגים של המנות האחרונות האחרות, ותעשו סוג אחד של מנה האחרונה, והרבה פירות מיוחדים. אז זה לגבי, והנה המסר האחרון שלי בשבילכם. לא משנה,
אימצתם, לא אימצתם, הצלחתם, לא הצלחתם, פישלתם בגדול ביום העצמאות, תהיו רכים עם עצמכם. אנחנו כולנו בני אדם, אף אחד לא מושלם, אף אחד לא רזה ממבוט על הראש, אף אחד לא התקדם מזה שהוא מוחץ את עצמו ורק מועך את עצמו עם הרגל ואומר איזה דפוק הוא. אנחנו מתקדמים מזה שאנחנו מסתכלים, ולו עשיתם דבר אחד יותר טוב השנה ממה שהיה שנה שעברה ביום העצמאות, אז כבר התקדמתם, תתפחו לעצמכם על השכם, ומשם תתקדמו. אז תהיו רכים עם עצמכם, וכל יום זה יום חדש. ואני רוצה להגיד לכם שאני מאוד מתרגשת היום, כי הערב אנחנו מתחילים סדנה חדשה של משקל בריא וראש חופשי. כן, זאת הסדנה של חודש אפריל. אני ממש מתרגשת כי ההרשמה כמעט מלאה, נשאר לנו רק מקום אחד בסדנה שלנו הערב. אני אשים את הקישור כאן בהערות של של הסרטון הזה. בבקשה, אהבתם מה שראיתם כאן? שתפו אותו, הרשמו לערוץ היוטיוב שלי ששם תהיה ההקלטה, הרשמו כאן לדף הפייסבוק שלי כדי שתוכלו לדעת מתי עולים סרטונים וחומרים חדשים נהדרים, ותגיבו כאן, אני אשמח לראות מה אתם חושבים על העניין הזה, ואני מזמינה אתכם לשתף איך היה לכם אחרי יום חמישי. אז שיהיה לכם חג העצמאות שמח, ואנחנו נתראה ביום ראשון הבא. ביי.